בוקר טוב. מה העניינים, דניאלה? כיף לראות אותך על הבוקר. יפה לך מטושטשת. מה קורה? אתה שותה בירה 9 בבוקר? מה זה? זה מה שהיה במקרר. אולי זה הרדים אותי, אני לא מצליח להירדם. מתי חזרתם? 5 בערך. לא ישנתם כל הלילה? נתנו חזק בראש אתמול. איפה הוא היה? לחץ. זה די טוב. היה איתן מרביץ לך? הוא הרביץ לך? זה איתן הרביץ לך? אל תתערבי, בסדר? אני מבקשת ממך. תגידי, אתה התחרפנת לגמרי? אתה מרביץ לה? חתיכת מטורף. אתה מרביץ לה? תרגעי, מה את צווחת? את לא נורמלית. אני לא נורמלית? תסתכל איך אתה נראה, איתן. מה עובר עליך? מה עובר עליך? מה את מתערבת בכלל? אתה מביא מכות! מה, אני מתערבת? טוב, דניאלה, את בכלל לא יודעת מה קרה, בסדר? לא קרה כלום, אני אומר לך. היינו במסיבה, שתינו קצת, זה היה בלי כוונה. אס. אס, מה, התעממות המטומטמת? דניאלה, אל תזייני לי את השכל, אוקיי? צריך טיפול. אתה צריך טיפול, מישהו שיסדר לך את הראש. מי את שתגידי לי מה לעשות, אה? מה, את פסיכיאטר? עוד פעם אחת מדברת עליי ככה, אני לא יודע מה אני עושה לך. אני מזהיר אותך עוד פעם אחת. אתה מזהיר אותי? מה תעשה לי? תרביץ לי, אני לא מפחד ממך, איתן. איתן. קח את הדברים שלך ותעוף מכאן, אוקיי? לא רוצה. דניאלה, ביקשתי ממך לא להתערב. שמעת מה אמרתי? קום מהספה ותעוף מכאן. זה גם הבית שלה היה, אני באתי אליה ואני רוצה להיות פה, בסדר? דניאלה, תפסיקי. איתן, אם אתה לא עושה את זה עכשיו, אני מתקשרת למשטרה, אני נשבעת לך. זה גם הבית שלי ואני רוצה שיישאר, אוקיי? לא צריך. אני לא נשאר איפה שלא רוצים אותי. יופי. איתן, תישאר. סתמי כבר! מי את חושבת שאת?